יש אנשים ששומעים תופים, אבל שומעים רעש. אבל בשבילי, זה הדבר היחיד שמצליח להשתיק את הכל. לפעמים אני חושב, אם לא הייתי מתחיל לנגן, מי הייתי בכלל? טוב, אני אבדוק כמה צפיות יש לסרטון האחרון שהעליתי. מעניין כמה צפיות קיבלתי על הסרטון האחרון שהעליתי. מה זה? כמה? 3 צפיות? 3 צפיות יש לי מעל 580 עוקבים ביוטיוב. אני מנסה לעשות את התוכן הכי טוב. אני מצלם, עורך, כותב. מה אני לא עושה? מצב טיימליין, מה אני לא עושה? שהתוכן הכי טוב ביוטיוב של תופים, ואני אקבל את זה 3 צפיות? מה? זה סתם גרוע. וואי, אני אולי ננסה לצלם קאבר אחרון, ואם לא, אני לא יודע מה אני אעשה. טוב, התחלתי סרטון, קאבר, 3, 4 רגע, 3, 4 לא. זה הביא מילה, שוב פעם. לא, זה טעות, טוב. לא, שוב פעם. נו באמת, די כבר, למה זה כל הזמן עובר לי על הספלש? טוב, בוא נעשה שוב פעם. וואי, שוב פעם ספלש, טוב. נעשה פעם אחרונה. הגעתי לראי. באמת, איזה בסה. אולי אני לא טוב בזה בכלל? כי כבר שנה מעלה סרטונים, ומגיעים לי רק 3 צפיות. ובזמן שאנשים אחרים מקבלים מיליוני צפיות על סרטונים של סתם בריינרוטים או דברים כאלה. הדבר הכי גרוע בלהיות מוזיקאי, זה לא שאתה נכשל. זה להבין שכנראה אין לך את זה בכלל. מה זה אותה? מה עכשיו אותה? איך אותה בשעות כאלה? אוי, מה זה אותה עכשיו? מה זה אותה בשעות כאלה? מה עכשיו? מה זה? זה תגובה? מישראל? מכירות? בחיים אל תפסיק לנגן. מי זה הבן אדם הזה? ישראל נול 7 וו. אני לא בכלל תמונת פרופיל. אני לא בכלל תמונת פרופיל. שתי צפיות יש לו. ומה, איך קוראים לזה? אם אתה רואה את הסרטון הזה, כנראה אתה חושב להפסיק לנגן. זה ממש מה שאני חשבתי לעשות. טוב, בוא נראה את הסרטון הזה. אם לחצתם בסרטון הזה, כנראה גם אתם חושבים להפסיק לנגן. אני מכיר את ההרגשה הזאת. אני אצלם סרטונים בחדר ריק. כשאף אחד לא רואה, פשוט להרגיש כמו בלתי נראה. אבל תקשיב טוב, חלום לא מת כי אין צפיות, מת כי אתה מתחיל להפסיק לנסות. אני חשבתי שאולי אני אהיה מתופף ענק, אבל בסוף ויתרתי, אחרי שכנראה אולי היה משהו שיקרה. וואו, אני לא יודע למה, אבל המילים שהוא אמר בסרטון הזה, נכנסו לי ממש חזק לראש. וואו. מה שלך? בוקר, וואו. בוא תלך וקומר. בוקר, וואו. טוב, אתם לא מבינים. עכשיו, אני חייב להתחיל להתאמן הכי מטורף שאני יכול. לעשות את זה הכי מקצועי. וואו, מלאים שהוא הכנס לי לראש. נתנו לי המון מוטיבציה, אז יאללה, בואו נלך לתופף. יאללה, אני הולך לתופף.
הנה המקלות שנפלו אתמול. בוא נתחיל לנגן. טוב, אחרי בוא נעשה את המצב החדש הזה. טוב, בוא. וואו, פעם ראשונה בחיים שאני מתחיל לתופף לעצמי ולא בשביל הצפיות. סוף סוף אני משוחרר מהיוטיוב, טיק-טוק והדברים האלה. מתופף בשביל עצמי. כל הזמן רציתי להיות רק מפורסם. אבל עכשיו נגיד שאני לא חייב להיות מפורסם בשביל ליהנות. טוב, אז יאללה, בואו נמשיך לתופף. בואו נעשה את המקצב האחרון והמטורף שאני עשיתי אותו כל החיים. בואו נתחיל. לא עובד לי, שוב פעם. אני צריך לעשות רבה סופר, אני לא אעשה את המעבר. לא, זה לא זה. אני עושה את המקצב האמיתי. לא, שוב פעם האחרונה, וואי, זה כבר מתחיל לחרפן אותי. די כבר! מתחיל לעצבן אותי. יש אנשים אחרים בגילי שמבלים, עושים הופעות חיים, מקליטים, עובדים במנים, ומה אני כבר עושה? סתם מנסה קצב שאני גם בקושי יכול? זה מעצבן זה. אני לא מפחד להיכשל. אני מפחד לתת משהו גדול מהחיים שלי ולגלות שהוא לא מספיק. אוף. אולי אני לא אהיה מפורסם? אולי הסרטונים שלי אף פעם לא יתקוצצו? אבל אני לא רוצה להיות הבן אדם שיוותר. לא עכשיו. טוב, אולי אני אצלם סרטון על למה לא הפסקתי לתופף. אני חושב שהבן אדם הזה, זה מאוד עניין אותי אם אני לא אפסיק לתופף. יאללה, אני אצלם את הסרטון. זה למה לא הפסקתי לנגן. טוב, אז יאללה, בואו נעלה את הסרטון שצילמתי. בואו נראה כמה צפיות יש. כמה 2 צפיות? אז זה למה לא הפסקתי. תגובה חדשה, תודה, הייתי צריך לשמוע את זה היום.